דיוויד עכשיו אחרי מקלחת, הוא במיטה והוא עומד להירדם. שם לעצמו את השמיכה ומוריד. שלום. אתה אמור לישון. לא להסתכל עליי. אני שם את השמיכה עוד פעם ומוריד אותה. כן? אתה שם את השמיכה על הפנים ומשחק עם עצמך? יש לו פה את ליידיבג שעושה אור בלילה בכל מיני צבעים. פיצפוץ, אתה הולך לישון? כן? שם עוד פעם. הילד הזה משהו. אתה משהו. טוב, לילה טוב מתוק שלי. אמא ואבא וסבתא וסבא אוהבים אותך הכי הרבה בעולם כולו. נכון? נכון מתוק שלי? יאללה, לילה טוב. ביי ביי. וככה הוא ממשיך לשחק. ומוריד. ומוריד.